שלום אלי. שלום. תודה שבאת אלינו היום לאולפן. נעים להימצא פה. אתה הרבה שנים היית בתחום הזה הטרמוסולרי, וראית את כל המהפכים, עליות וירידות, תקופות של הרבה פעילות והרבה עניין, ולעומת זאת תקופות של ירידה. מה המצב שלנו היום? איפה אנחנו נמצאים מבחינת השוק הטרמוסולרי? ה-CSP, Concentrated Solar Power. כן, נכון שהיום אפשר להגיד שהמצב הוא לא מזהיר. זאת אומרת, אם מסתכלים על הציפיות ועל הערכות של כל אלו שהעריכו כמה הטכנולוגיה הזאת תימחר ומה יהיה היקף ההתקנות בשנת 2014-2015, רואים שהמצב הוא לא דומה למה שצפו. יחד עם זה, צריך לזכור שצריך להסתכל בצורה יותר רחבה. נכון לעכשיו, המחיר הדלק ירד בצורה דרסטית, במיוחד הגז הטבעי. השימוש במה שנקרא בפצלי שמן בארצות הברית התרחב בצורה מאוד גדולה, וכל הפעילות הזו גרמה לירידת מחיר הגז. כשאנשים מסתכלים על אנרגיה נקייה, מסתכלים מול החלופה. גז אמנם לא נקי לגמרי, אבל זה הרבה יותר נקי למשל מפחם, או ודאי משימוש מדלק נוזלי לייצור חשמל. מכיוון שכך, יש פחות סיבה פיננסית לתמוך באנרגיה נקייה, בטח בארצות הברית. אז מה יהיה הלאה? זו שאלה טובה. מה שמנסה להגיד, שברמה הנקודתית, אין ספק שיש איזו השפעה על כמה שמוכנים לשלם ל-CSP. והתוצאה היום למעשה שבאירופה, לפחות, בארצות הברית, בטווח הקצר לפחות, לא מצליחים לזהות פרויקטים גדולים מאוד של Concentrated Solar Power. יחד עם זה, מי שכן מוכן להסתכל במבט יותר רחב, צריך להבין שכדי להגיע ליעדים שהמדינות המערב לפחות הציבו בפני עצמם, להורדת פליטות, להורדת השימוש בדלקים פוסילים, גם כדי שאפשר להשתמש בהם לאורך זמן יותר, וגם כדי לתרום לבריאות הציבור, ודאי וודאי שבתוך התמהיל הזה של אנרגיות חלופיות, יש מקום נרחב לטכנולוגיות ה-CSP. ולכן אני חושב שגם משקיעים צריכים להסתכל בכיוון הזה, וגם מדינות צריכות להסתכל בכיוון הזה.